שגם עכשיו בתרגום מפעים את הספר של ג'יימס בולדווין, שהכתבה מבוסס גם אני לא הקושי שלכם, היא תרגמה יחד עם יואב רוזן, קובץ סיפורים שנקרא הולכים לפגוש את האיש, זה ספר באמת מופתי, והתרגום שלו, שזה משימה מאוד מאתגרת, הוא תרגום פשוט עילאי, באמת אני לא אומר את זה כי זוהר כאן, וזוהר כמובן היא מומחית לענייני בולדווין. אני רק משהו טכני, השיחה תהיה בערך חצי שעה 40 דקות, אם יש כמובן, יהיו כמובן גם שאלות מהקהל, השאלות שיש לכן, תכתבו אותן בפיצ'ר שנקרא Q&A, וככה אני אוכל לדלות אותן משם ולדבר עליהן אנחנו. זוהר, הייתי רוצה בתור התחלה, אם תוכל לעשות לנו 60 שניות על מי היה ג'יימס בולדווין. כן, אני לא מומחית אקדמית, אבל אני מעריצה, אז הנה אנחנו נעשה את זה. ג'יימס בולדווין נולד ב-1924 בהרלם, כבן בכור לאם חד-הורית, שמיד לאחר לידתו התחתנה עם גבר אחר, שהיה מטיף בכנסייה, והביא איתו לעולם 8 ילדים, כשבולדווין הוא הבכור. הוא מדבר על ילדות די קשוחה, שבה מצד אחד הוא מין הוסלה להיות מטיף בגלל הקריזמה והכישרון שלו, אבל גם סבל המון מאלימות, גם בבית וגם אלימות משטרתית, אפליה, עוני, כאלה. הוא עוזב את הכנסייה, אבל ממשיך לכתוב עליה כל החיים שלו, ובגיל 24 הוא עובר לפריז, הופך להיות מעין אינטלקטואל בוהמיין בפריז, וממשיך לכתוב על אמריקה. ב-57 הוא חוזר לארצות הברית, זו הנקודה בעצם שבה הסרט קצת מתחיל, וממשיך לחיות על הקו 30 שנה עד מותו. הוא כותב בזמן הזה סיפורים קצרים, רומנים, מסות פוליטיות, והוא נפטר לפני שהספיק להשלים את כתב היד שמופיע בסרט. ובעברית יצאו כמה וכמה ספרים שלו, השנה יצאו 3 תרגומים של ספרים שונים מאוד שלו, ויש לו השפעה עצומה לדעתי על הדורות הבאים של כותבים שחורים באמריקה, ביניהם כאלה שאנחנו מכירים בזירה העברית, כמו טוני מוריסון וטה-נהסי קורץ, ואחרים שאנחנו פחות מכירים ומקווה שעוד נכיר. וגם היה אנג'לו, וקשור השפעה מאוד בולטת על הבמאי ברי ג'נקינס, שחזר שלו פוטר אוסקר הרבה, מאוד הושפע מהחדר של ג'ובאני, ובאופן עקיף, ובאופן ישיר הוא ביסס את סיפורו של רחוב ביל על ספר של בולדווין, שעוד לא תורגם לעברית, נכון? זהו, סיפורו של רחוב ביל תורגם לעברית כזה אי שם ב-80s, זה תרגום קצת מיושן אבל יפה בעיניי, של ספרייה לעם, אפשר להשיג אותו רק בחנויות יד שנייה או אצלי בספרייה. אז זאת הזדמנות לקרוא להוציא אותו מחדש. הלוואי, ואם מישהו מוציא אותו מחדש אני מוכנה לתרגם אותו כמעט בהתנדבות. אני רוצה לזו, את השנים האחרונות בילית בניו יורק, ולמדת שם באוניברסיטה, זאת אומרת, היית קרובה למעגלים מאוד מסוימים. מה המעמד שיש היום לבולדווין בארצות הברית? זה די מטורף לראות מקרוב. זאת אומרת, בולדווין הוא באיזה מין מעמד משולב של נביא, אב מוליד של התנועה, של התנועה השחורה באמריקה, של אינטלקטואלים שחורים, של אקטיביסטים שחורים. אנשים חוזרים לכתבים שלו כל הזמן, ויש אירועים שלו ממש ברמה של כאילו סופר שמוציא ספרים עכשיו, אירועים בחנויות ספרים, אירועים באוניברסיטאות, אפילו באוניברסיטה שזה מקום קצת סנובי מבחינת הטקסטים, ובדרך כלל יש יחס קצת פחות מעריך לספרות יפה, מה שמכונה בעברית, בולדווין הוא טקסטבוק, זאת אומרת הוא בכל, הוא בכל אוניברסיטה, בהמון המון קורסים, חוזרים אליו כל הזמן, זה כמו ספר תהילים של ה... של הגזע באמריקה. בישראל אני חושב שכמעט לא דיברו עליו, עד ממש שאני לא הקושי שלכם יצא, בסדר. נכון, נכון, אני חושבת שיש איזו דחייה מחודשת שלו, במשך השנים היו סופרים וסופרות שחורים אחרים, אבל בכללי אני חושבת שספרות שחורה בעברית הייתה קצת מדף חלש, חוץ מנגיד באמת טוני מוריסון שכולם קוראים בישראל, אני חושבת שלא חזרו אליו מכמה סיבות, גם המיקס הז'אנרי שלו שהוא מאוד מורכב, יש שם המון המון דברים שונים, הוא לא איזה סופר שאפשר להגיד זהו, זה הרומנים שלו וזה מובהק, יש לו המון ז'אנרים שונים, גם השפה שהיא חתיכת אתגר לדעתי, וכמעט בלתי, זאת אומרת בשביל מישהו שגדל בישראל ולא קורא באנגלית בדרך כלל, מאוד קשה להתחיל מבולדווין, אז אני חושבת שבגלל זה קצת פחות הגיעו אליו. ما
מה בעצם המקום של אני לא הקושי שלכם, שהיה בסיס לפרט הדוקו הזה? מה המקום שלו בגוף היצירה של בודווין? והוא לא ישלים את הכתיבה שלו, הוא הספיק שלו שם המקום, למה הוא לא ישלים את זה? הוא לא ישלים את הכתיבה שלו, אני חושבת שהוא התחיל לכתוב אותו באיזה מין רגע של ייאוש וכאב פוליטי מאוד רציניים, הוא מנסה לחזור לאמריקה מהגלות הפוליטית, הנפשית, האישית שלו בפריז, וכל הגיבורים האלה של התנועה השחורה פשוט נופלים לו אחד אחד מול העיניים. והוא מתחיל לכתוב טקסט שבאמת מרגישים את זה קצת מהסרט, היה יכול להיות טקסט פנורמי שממש מסכם את כל היצירה שלו, גם את המחשבה הפוליטית, אבל גם את הכתיבה היותר פרוזה שלו. הוא מתחיל לכתוב את זה והוא פשוט לא מסיים את זה, לא לגמרי ברור למה, אבל הוא נפטר לפני שזה נגמר. היום בדיוק קראתי על זה קצת, וקראתי שהחברה ש... בית הוצאה שבעצם הזמין ממנו את כתב היד הזה, טבע את, את, את האסטייט, את, את היורשים של בולדווין, כדי לקבל חזרה את המקדמה על הכסף, אבל מהר מאוד הם ויתרו על זה. ואגב, עכשיו הוא יצא גם כספר בעקבות הסרט, אז כן אפשר לקרוא אותו. אני חושבת שיש בו הרבה דברים שלמים ויפים, אני חושבת שיש בו גם הרבה דברים שמותירים קצוות מדממים כאלה בשוליים של הטקסט. מה הייתה הפעם הראשונה שראיתי את הסרט? שראיתי את הסרט, זה היה כשהוא היה בבחורה בפסטיבל הסרטים בניו יורק לפני כמה שנים, אני חייבת להגיד שזו הייתה אחת החוויות הרגשיות ביותר בחיי, בטח בקולנוע. זו הייתה בעצם הקרנת בחורה, כמעט כל האולם היה קהל שחור. היו באולם גם קרובי משפחה של בולדווין, אחייניות שלו, ולדעתי גם אחיות הצעירות שלו היו שם. בחיים לא הייתי בהקרנה שבה הקהל מגיב באופן כל כך גופני למה שקורה על המסך. אם זה צחוקים וקריאות בוז והנחות של כאב וייאוש והכל יחד, וממש ככה בשוט האחרון של הסרט, כשהוא מדבר על זה שלובן זה כוח, ומדבר על צ'ייס מנהטן בנק, שזה פשוט בנק שנמצא שנייה מחוץ לאולם שבו ישבנו, אחד הסניפים שלו, כולם פשוט התגלגלו על הרצפה מצחוק עצוב כזה, ואז בשנייה שמתחיל השיר של קנדריק, זה הייתה התעלות רוח, זה הייתה ממש חוויה דתית, זה היה כמו ללכת לכנסייה, אני משערת, אני לא נוצרית, אבל זה היה דומה. אני, היה לי חוויה, לא יודע אם דומה, אבל גם מאוד מרגשת, הייתי בבחורה האירופאית של הסרט, בפסטיבל ברלין, זה לא ניו יורק, אבל עדיין זה עיר מאוד קוסמופוליטית, ורוב האולם היה שחורים אמריקאים, שזה גם משהו שאף לא ראיתי בפסטיבל קולנוע באירופה, וזה גם, זה היה פסטיבל ברלין, זה היה אירוע הקולנוע הגדול הראשון אחרי בחירתו של טראמפ, זה היה ב-2017, אז זה היה ממש כמה שבועות אחרי שהוא שבא, והרגשת חשמל לאורך כל ההקרנה ואמוציות, ואז היה Q&A עם הבמאי, עם ראול פק, ואנשים פשוט התפוצצו שם ודיברו בגנות טראמפ, ומישהו סיפר שהוא חושש לחייו בגלל צבע אורו, וה-Q&A גם נמשך ונמשך, וזה היה אחת החוויות הכי בלתי נשכחות שהיו לי באיזשהו פסטיבל קולנוע אי פעם, וגם הבמאי ראול פק, הוא סיפר לי גם שקרו דברים מאוד יוצאי דופן בהקרנות של הסרט הזה בארצות הברית, שאנשים המשיכו לדבר עליו וכל הדרך לחניון, והיו תורים ארוכים לסרט, וזה ממש הפך לאירוע, זה גם אחד הלעיתים הקופתיים הכי גדולים של הקולנוע הדוקומנטרי בארצות הברית, זה לא סרט מאוד קל לעיכול. כן, לגמרי לא. אני חושבת שיש משהו בצורה שלו שדווקא כן מאפשר לספוג תכנים שהם מאוד מאוד קשים, שאם היינו רואים אותם בצורת ראשים מדברים או עדויות או שחזורים או כל מיני טכניקות דוקומנטריות אחרות, יכול להיות שהיינו מתייאשים בשלב יותר מוקדם, אבל משהו בקולאז'יות שלו לדעתי מאוד מדבר על הרגע הנוכחי בתרבות ויזואלית בכלל. אני חושבת שזה חזק מאוד. יש את בתור, בכובע הכפול שיש לך, בתור אשת קולנוע, קיבלת 100 בחור קולנוע בתל אביב, אני יודע את זה, אבל גם בתור אחת המתרגמות היחידות של בולדווין לעברית, חשבת על הסרט, כן, אני חייבת להגיד שאני קצת, אני מאוד מעוניינת בקולנוע, והרבה מהדברים שאני עושה זה לחשוב על תרבות ויזואלית, אבל אני קצת התרחקתי מקולנוע ובגדתי עם אנתרופולוגיה, שזה התחום שאני נמצאת בו עכשיו, אבל אני חושבת שיש הרבה השקות בין השניים. אני חושבת שהסרט הוא מופלא, כי הוא עושה עבודה
של באמת להנגיש חומרים מאוד מאוד לא פשוטים, חומרים מאוד ספרותיים, והוא לא מתפשר על הספרותיות של הטקסט של בולדווין. זאת אומרת, הוא ממש נותר ברמה הגבוהה והיפהפייה הזאת של הכתיבה שלו, אבל מצליח לשזור לתוך זה דימויים סופר עכשוויים, מוזיקה, תרבות פופולרית. מאוד מאוד חששתי מלראות איזשהו סרט ביוגרפי בנאלי על בולדווין, ואני חושבת שהבחירה שם להיצמד לספרות שלו, שהיא באמת הדבר הכי חזק, היא בחירה מאוד מאוד אמיצה. יש שאלה ראשונה מהקהל, זו שאלה שפשוט לענות עליה, מה הספרים של בולדווין שתורגמו לעברית? כן, בטח, אני אענה בשמחה. אז יש תרגום מאוד ישן של סיפורו של רחוב ביל, שקשה להשיגו. יש תרגום של זר בכפר, שזה ספר קטן של מסעות קצרות בהוצאת נהר. ארץ אחרת, רומן שלו שיצא השנה בעם עובד. החדר של ג'ובאני, שזה גם רומן קטן יחסית שיצא השנה מתורגם. וההמלצה האישית שלי, אבל אני משוחדת, הולכים לפגוש את האיש, שזה ספר סיפורים קצרים שיצא בקיבוץ המאוחד, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות כדי לקרוא לקהל, לקרוא סיפורים קצרים, הם יפים ומגיע להם לתשומת הלב שלנו. זהו. סליחה, השאלה מכשילה, אל תהיה נבוכה לענות את האמת. עם מה היא מתחילה, משהו שמעולם לא קרה בולדווין? אם הולכים לפגוש את האיש, אני חייבת לומר. כי אני חושבת שמשהו בסיפורים הקצרים מאפשר לספוג את הדרמה הזאת של בולדווין, בלי באמת לאחל על ידה לפעמים. אני מרגישה שהרומנים שלו לפעמים פשוט בולעים אותי לחלוטין. אבל יש בספר הזה גלריה עצומה של דמויות. הוא כותב מנקודת מבט של אישה, מנקודת מבט של אנשים לבנים, מנקודת מבט של צעירים ושל מבוגרים ושל ילדים. כאילו זה ממש וירטואוזיות, זה תצוגת תכלית של כל מה שהוא יכול לעשות עם השפה. יש משהו מעניין בבולדווין, בקובץ הסיפורים הזה, שהוא הרבה פעמים כותב מנקודת מבט נשית, אז הוא כותב על דיכוי כפול, כי הדמות חווה דיכוי גם כפורה וגם כאישה. כן. איך המחשבת הוא הצליח להתחבר כל כך טוב לנקודת המבט הזאת, שהיא לא שלו לחלוטין? זו שאלה טובה, אני חושבת שיש משהו בו שהוא פשוט... בגלל האחרות הכל כך רבת פנים שלו בתוך החברה האמריקאית, זאת אומרת, הוא לא רק שחור, הוא גם הומו, הוא גם גדל כנוצרי, זאת אומרת, כל הסתירות הפנימיות האלה שהוא מכיל אותן, אני חושבת שיש משהו ביכולת שלו ללבוש קול של אחרים אחרים, שהוא פשוט מלא חמלה, גם שהוא כותב על אנשים לבנים, אלה דמויות עגולות ואנשים מלאים, הוא יכול לכתוב את המניפסט הפוליטי הכי חריף, ובו זמנית את הטקסט הספרותי הכי מורכב והכי אנושי. וזה פשוט יפהפה שהוא מצליח לקיים את שני הגופים האלה אחד לצד השני, בלי שהם יתלכדו לאיזה עיסה חסרת משמעות. אני רוצה רגע לחזור לסרט. ראית אותו עוד פעם עכשיו, נכון? כן, ראיתי אותו שוב אתמול. ומין הסתם אנחנו ברגע תרבותי, פוליטי מאוד מסוים, לא צריך להסביר. איך הוא נראה לך עכשיו בקונטקסט הנוכחי? זה פשוט מפחיד, ראיתי את הסרט הזה 3 פעמים, ובכל פעם שראיתי אותו חשבתי שהוא יותר רלוונטי, זה כמו איזה תשדורת מהעתיד באיזושהי צורה, למרות שרוב, מה זה רוב, כל הקטעים שם הם קטעים ארכיונים, חדשים יותר או פחות, והטקסט הוא טקסט שנכתב אי שם בין סוף שנות ה-50 לסוף שנות ה-80, הוא באמת פשוט מרגיש כמו משהו נבואי, הוא סופר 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 רלוונטי, ו... עכשיו שראיתי אותו פתאום התווספו לי לראש מתוך בנק הדימויים שאנחנו רואים בשבועות האחרונים מארצות הברית, אבל גם ממקומות אחרים, עוד 1,000 דימויים שהיו יכולים להיכנס לשם ולהיות שזורים באופן לחלוטין טבעי. זה ממש סרט של הרגע הזה לדעתי, אפילו שעשו אותו לפני כבר כמה שנים. כן, גם כשהוא יצא זה היה ממש סרט של הרגע. נכון, אני חושבת שאולי אנחנו תקועים ברגע הזה, זאת אומרת, אולי יש איזה משהו ברגע הזה שהוא לא מגיע לכדי פתרון קל. שאי אפשר לפתור אותו בקלות. משהו באופן שבו הוא מדבר על גזע, הוא נוגע למהות הפנימית, הנצחית, האוניברסלית של גזענות. הוא לא רק מדבר על גזענות בתור דבר שמתקיים בנסיבות היסטוריות מסוימות, למרות שהוא מודע להן. הוא נוגע בעצם של הדבר הזה, ובגלל זה זה נשאר רלוונטי. אני רק אסביר קצת את הכרונולוגיה. בולדווין מת ב-87. העבודה על הסרט התחילה ב-2010, אני חושב, לקח הרבה שנים לעשות אותו. הוא יצא ב-2017, ועכשיו חזרתי למה שכתבתי עליו, וכתבתי מה שכל אחד כתב,
שהסרט נראה אקטואלי מתמיד. היום זה עוד יותר אקטואלי מתמיד, זה מצחיק. כן, זה... זה נראה אקטואלי מתמיד, בטח בעוד 3 שנים זה גם נראה אקטואלי מתמיד. זה גם מטורף, כי זה לא נשאר אקטואלי רק על דרך האנלוגיה. זאת אומרת, יש הרבה טקסטים מהמאה ה-20 שאנחנו קוראים אותם ואנחנו אומרים, אוקיי, אפשר להשוות את זה למה שקורה היום, וצריך להחליף ככה ולשנות ככה. הוא נשאר אקטואלי כמו שהוא, זאת אומרת, לא צריך אפילו לעשות לו עיבוד לזמן הנוכחי. מה עכשיו את בולדווין היה חושב על אובמה? איזה שאלה? אבל אובמה. זו שאלה ממש טובה, חשבתי עליה הרבה, גם כי תרגמתי את הספר של טה-נהאסי קואטס, את בין העולם וביני, שטה-נהאסי הוא כזה קצת מעריץ סלש בן דוד מדומיין של אובמה, הם כזה, הוא ממש רואה כזה קרבה, ומצד שני הוא ממשיך של בולדווין. ואני חושבת שבולדווין הוא קצת יותר רדיקלי, זאת אומרת, אני חושבת שבולדווין מאוד לא סלחן למראית עין, ומאוד לא מקבל מחוות סימבוליות. עכשיו, אני לא חושבת שהנשיאות של אובמה, אני רחוקה מלהיות פרשנית פוליטית, אני לא חושבת שזה היה נשיאות סימבולית, אני חושבת שיש לה הרבה מאוד משמעויות אמיתיות. אבל אני נגיד יכולה לדמיין שמשהו שבולדווין בטח היה שם הלב אליו, זה שיש בזמן הנשיאות של אובמה, הרגע האוטופי הזה כביכול לגזע ואתניות באמריקה, היו נגיד הכי הרבה מתקפות דרון על מדינות מחוץ לארצות הברית. זה משהו שמדברים עליו עכשיו קצת יותר, ואני חושבת שהוא היה יודע להפריד טוב בין המחוות הממלכתיות לבין המשמעות האמיתית של הדברים. ואני רק יכולה לנחש מה הוא היה אומר על איך שכל העסק הזה נגמר, כן, בטראמפ. האם איזו שאלה, האם בולדווין מתייחס בכתבה וגם לגזענות במדינות אחרות בעולם מלבד ארצות הברית? יש לכך אזכור קצר בסרט. כן, אז הוא טיפה גם כותב על זה בהולכים לפגוש את האיש, נגיד, יש סיפור שממש נוגע בדבר הזה של צרפת או פריז בתור המקום המושלם בשביל מוזיקאי שחור צעיר שרוצה להיות בוהמיאן ונשוי לאישה לבנה, זה מין מקום אוטופי, אבל אז מה שקורה בסיפור זה שהבחור הזה בעצם בלילה אחד גורלי נחשף לגזענות העמוקה בחברה הצרפתית נגד אלג'יראים למשל, או נתיני הקולוניות לשעבר, אז אני חושבת שהוא למד לראות את זה גם במציאות, וזה מצא את דרכו גם לתוך הספרים שלו. אני רוצה להגיד משהו בקשר לזה, אפשר? כן, בטח. זה דבר די מדהים, הרי בולדווין חי בפריז וכותב עליה, יש פה סיפור שמתרחש כולו בפריז, סיפור שאת תרגמת? כן, הבוקר הערב תכף. ויש בסיפור הזה דמות של צפון אפריקאי. יש לנו אמפתיה כלפיה, ואנחנו גם חווים את הגזענות כלפיה. כן. והוא אפילו יותר, מה שמעניין שהוא בעירך את הדיכוי, הוא יותר מדוכא מהשחור. באיזה שנה הסיפור הזה נכתב? כל הקובץ יצא ב-65, אז זה נכתב כזה בקצת שנים שלפני כן. וזו תקופה שעדיין אין כמעט בספרות הצרפתית או בקולנוע הצרפתי הזכור לגזענות כלפי צפון אפריקה, זה משהו שיגיע בשנות ה-90. צפון אפריקאים מוסלמים בעזר פשוט, שכמי נגיד, פשוט יורים בהם על החוף וזהו. כן. וזה דבר מדהים, הוא מהראשונים שהתייחסו אליהם. כן, זה ממש מעניין אותי שאתה מוסיף את הפרספקטיבה הזאת, כי ההיכרות שלי עם התרבות הצרפתית היא מן הסתם פחותה משלך, אבל אני חושבת שמשהו קרה שם ברגע שבו הוא נסע לשם וראה שמצד אחד מתאפשר לו לחיות חיים הרבה יותר חופשיים, מבחינת הגזע שלו, האמנות שלו, הנטייה המינית שלו, והוא התקבל בתור איזה מין גאון אהוב, ובמידה מסוימת גם אקזוטי, והוא מודע לזה, ואז הוא רואה מול זה איך הם מתייחסים לזרים שלהם. וזה גם משהו שהוא קצת אומר בסרט, זאת אומרת, הדבר הזה של אתם המצאתם אותי, אני לא הדבר הזה, כאילו אתם ממציאים אותי כי אתם צריכים אותי, וכל חברה ממציאה את האחרים שלה כי היא צריכה אותם. יש פה 3 שאלות. מורכבות, קודם כל שאלה, אני לא בטוח שאני מבין אותה, את בטח צריך להבין יותר טוב ממני, מה מעמדו של בולדווין במהלך הרעיונות המצולמים ובהרצאה שלו? זו שאלה טובה, אני חושבת שבאיזשהו שלב בולדווין יהיה אדם שמאוד מזמינים אותו לכזה תוכניות אירוח, לדיבייטים לכאלה, יש ספציפית בסרט את הדיבייט שלו בקיימברידג', שזה סופר מעניין, כי אני חושבת ששם באמת... קרנו עלתה ברמה קיצונית, כי הוא הדגים יכולות דיבייט במקום הכי פנסי באמריקה, פחות או יותר. ואני חושבת שבתוכניות הרוח, הרבה פעמים הזמינו אותו כמין אינטלקטואל שיכול להתנגח עם הטובים שבהם. זאת אומרת, השליטה שלו
באנגלית, שהיא כמובן שפת האם שלו, אבל גזענות לא, לא לפעמים מאפשרת לראות את זה. השליטה שלו באנגלית היא שליטה של מאסטר, והוא יכול להתווכח עם, עם פרופסורים לפילוסופיה, ומשהו באופן שבו הוא מדבר מאוד מאוד נעים ומאוד מאפשר להאזין לו, גם אם הוא אומר דברים קשים מאוד, כי הוא כל כך רהוט וכל כך חכם. אז אני חושבת שזה הדבר שפילס את המעמד שלו בתור האורח האהוב הזה. זאת השאלה של רפי שי, עמית ירוביץ'. שואל, מאוד מעניין לשמוע את דעתה של זוהר על המאמר של בולדווין, The Devil Finds Works, ומה הייתה דעתו על ייצוגים של שחורים בקולנוע? כן. אז באמת עבר קצת זמן מאז שקראתי את הטקסטים האלה, אבל הוא כתב בצורה חסרת רחמים. זאת אומרת, הוא לא התפשר על ייצוג. ייצוג מבחינתו זה לא היה אף פעם הדבר שמספיק להשיג אותו, ואז אנחנו נהיה בסדר. זה תמיד איזה מין ייצוג זה. זה תמיד האם זה מעביר את המורכבות שלי כאדם, או המורכבות של הקהילה שלי כקהילה. והוא לא, שוב, זה קצת כמו השאלה על אובמה, כאילו, המחוות הסימבוליות זה לא היה העניין שלו בכלל. וזה לא הספיק לו שיש אישה יפה שחורה בסרט, או גבר שחור נאה בסרט, זה פשוט לא עניין אותו. הוא רצה משהו יותר עמוק, ומשהו שגם לא מפייס את הלב. זאת אומרת, רואים את זה קצת בסרט, בסצנה הזאת של הקפיצה מהרכבת, שהשחקן השחור או הדמות השחורה קופצת מהרכבת כדי להציל את הדמות הלבנה, והוא אומר, כל הקהל השחור יושב ואומר, אל תעשה את זה, כאילו, אל תקריב את עצמך בשבילו. הוא היה מאוד אנטי הפייסנות והרגעת המצפון הזאת. אני תכף אגיע לעוד שתי שאלות, אני רוצה לשאול משהו, בבקשה. את חושבת שיש מקבילה ישראלית לבולדווין? אוקיי, אז זאת שאלה מעולה. אני חושבת שמבחינת הקומבינציה הייחודית הזאת של כתיבה פוליטית וכתיבה ספרותית, לצערי, ואני באמת אומרת את זה לצערי, רוב הזמן אנחנו זוכים לשמוע את זה רק מקבוצות הכוח בחברה הישראלית, ולא מהאנדרדוגס בחברה הישראלית. אבל אני יכולה לציין כדוגמה אחת את הספר הקוד של אלברט סוויסה, שיצא בספרייה החדשה כבר לפני די הרבה שנים, ומבחינת השימוש שלו בשפה והיכולת שלו לתאר את הנפש הפנימית בתוך מציאות חברתית ומשפחתית, הרגשתי שזה ממש... ממש מהדהד את הווירטואוזיות של בולדווין, והוא וירטואוז בעצמו. מה את חושבת, הוא היה חושב, ומה את חושבת על פרשת חלף עם הרוח, וזה שהוסיפו, שהחזירו את הסטרימינג, אבל הוסיפו שקופית, וזה ששחקנים לבנים הודיעו שהם לא ידברו יותר דמויות שחורות, הוא היה רואה את זה, או שהוא היה תומך בזה? כן, אני חושבת שכאילו באמריקה, המדד שלי, וזה מדד קצת סטריאוטיפי, אבל אני מרגישה שהוא מאוגן במציאות, להאם משהו בעל משמעות, זה האם זה כואב בכיס. ואני מרגישה שבכלל בתעשיית התרבות, מחוות שהן בעלות משמעות, הן מחוות שיש בהן אלמנט משמעותי של הקרבה, ואלמנט משמעותי של החלפת מערך הכוח, החלפת הצורה, ולא רק לשים שחורים במקום לבנים, אלא לשנות את הצורה של איך שהתעשייה הזאת פועלת. אני מבינה שהרבה מאוד מהמחוות האלה הן משמעותיות. אני נגיד רואה פסלים נופלים וליבי מזנק בשמחה, אבל אני חושבת שהרבה פעמים עושים את המחוות האלה כדי לא לעשות שינוי יותר עמוק, וזה מה שאנחנו צריכים לשים לב אליו. אני חושבת שבטח המחשבה שלי על זה מושפעת מהקריאה בבולדווין. אני יכולה להגיד כמישהי שגדלה כמזרחית בישראל, כאילו אני ראיתי את סלח שבתי בתור ילדה, וזה העליב אותי. לא הבנתי למה ככה זה נראה, למה אנשים שאני אוהבת נראים ככה על המסך. האם אני חושבת שבגלל זה צריך להשמיד כל עודק של סלח שבתי? לא, אבל כן צריך לראות את זה באיזושהי ראייה ביקורתית שמודעת לרגע הזה בהיסטוריה שהיינו בו. זו דעתי. כן. אגב, כשאמרנו את סלח שבתי באוניברסיטה, זה היה עם ראייה ביקורתית. כן. כן, זה היה עם ראייה ביקורתית, ואני גם ממש זוכרת שזה עורר גלים בשביל הרבה אנשים שכאילו גדלו על זה בתור סרט בורק הסקפי של יום העצמאות, פתאום הזדעזעו לראות את זה באור הזה. ואני רק רוצה להגיד בהקשר הזה שכשאני ראיתי את אני לא הקושי שלכם, אז חושבתי שאתה חושבת איזו גרסה ישראלית עם דימוי, עם רצף של דימויים של מזרחיים בתרבות הפופולרית הישראלית. כן, אני חושבת ש... לא, לא, אני חושבת שיש ארכיון אינסופי לשאוב ממנו, ולצערי אני אומרת את זה, המזרחים זה לא הקהילה היחידה ולא הקהילה האחרונה שמיוצגת באופן לא הוגן לכל הפחות. אני חושבת שאפשר לעשות את זה
גם אפשר לדבר על איך כאילו אתיופים מיוצגים בתרבות הפופולרית בישראל, עולים מאתיופיה, אתיופים ישראלים, יש לזה ארכיון ויזואלי לא פחות מזעזע לדעתי. עושה שאלות, שאלה אנונימית, בסרט קצת לא נכנסו למתח, שבו עוד מנחש בין הזהות הקווירית שלו לזהות שלו כאקטיביסט שחור. בפנתרים הייתה הרבה מאוד הומופוביה, וגם בכנסייה שהייתה מרכזית בתנועה למען זכויות השחורים, אז יש מורכבות שסרט לא נכנס אליה, האם את חושבת שכן היה צריך לדבר על זה? זו שאלה טובה, ומדברים על זה הרבה בלימודי בולדווין למיניהם. יש הרבה ביקורת גם פנימית על בולדווין, שהוא לא עסק מספיק או לא עסק מספיק באומץ בזהות המינית שלו, ושהוא קצת במובנים מסוימים הקריב את המאבק על הזהות המינית למען המאבק על הזהות הגזעית. אני קטנה מכדי לשפוט את זה, אני כן חושבת שאם קוראים בפרוזה שלו זה נוכח הרבה יותר מאשר בכתיבה הפוליטית שלו, ובגלל שהסרט הוא קצת באוריינטציה של כתיבה פוליטית, הוא באמת נכנס לזה פחות. אבל בפרוזה זה ממש בכל נים ונים של הכתיבה שלו. אז זה אולי פתרון ביניים, מקום שאפשר להפנות אליו את תשומת הלב. ששה שחר פרנקל, מה החשיבות שבולדווין ייחס לייצוג קולנועי מבחינת ההשפעה שלו על החברה? בסרט נראה שהוא מגיב על סרטים רבים ועל הסטריאוטיפים והסטיגמות שהם עוזרים לגבש. כן, אז הוא היה ממש מבקר תרבות מאוד פעיל, גם בנוגע לקולנוע, גם בנוגע לספרות, הוא שחט כמה מהפרות הקדושות של הקהילה שלו עצמו, הוא כתב טקסט מאוד מאוד קשוח על ריצ'רד רייט, גם ספר שיצא בעברית, שאני כבר לא זוכרת איך קראו לו בעברית, אבל קוראים לו Native Son, ובולדווין כתב בעקבותיו את Notes of a Native Son, אז הוא באמת היה מבקר תרבות מאוד מאוד פעיל, אני חושבת שלקולנוע הייתה חשיבות גדולה בעיניו, במיוחד, רואים את זה במידה מסוימת גם בסרט, אבל כשהוא היה ילד הייתה לו מורה שמאוד טיפחה אותו, מורה לבנה, שהוא אומר שההיכרות איתה זה מה שאפשר לו לא לשנוא אנשים לבנים כל חייו, והיא לקחה אותו הרבה לתיאטרון ולהרבה לקולנוע. אז אני חושבת שהוא מגיל צעיר היה רגיל לצרוך את הדימויים האלה, והבין מה המשמעות של לראות משהו שמהדהד אותך בחזרה על המסך. אני חושבת שהוא לגמרי היה, העניק לזה חשיבות רבה. מה את חושבת אגב על הסרטים על פי בולדווין? יש בעצם את הנילה הקושי שלכם, ויש את, כן. את סיפורו של רחוב ביל. סיפורו של רחוב ביל, אני נורא נורא משוחדת, כי אני באמת זה הספר האהוב עליי בעולם כולו, אבל הגעתי אליו כבר מאוהבת, כי מאוד אהבתי את מונלייט, את הסרט הקודם של ברי ג'נקינס. אני חושבת שזה סרט מעולה, הוא יפהפה, הוא משמר הרבה מהאיכויות הבולדוויניות בכתיבה, שתמיד קצת קשה לדמיין איך זה יהיה מעובד למסך, בלי לעשות יותר מדי ספוילרים לקהל שלא ראה את זה, הספר והסרט נגמרים בצורה שונה, אני מרגישה שהספר נגמר בנימה של יאוש וכאב ומשהו עדיין מדמם, והסרט נגמר בצורה קצת יותר פתורה וקצת יותר שאפשר לחיות איתה באמריקה של היום. אז אני בעד הספר מבין השניים בחזית הזאת, אבל אני חושבת שזה סרט מצוין והוא עושה הרבה כבוד לבולדווין. אם בולדווין היה קם לתחייה, צועד ברחובות ניו יורק, היום, הוא היה מיואש יותר ממה שהוא היה כשהוא מת, או הוא היה פסימי יותר? וואו, זו שאלה ממש טובה. קצת חשבתי על זה בהקשר של מה שהוא אומר בסרט על הנשיאות, על זה שרוברט קנדי אומר, אולי עוד 40 שנה יהיה נשיא שחור, וזה משהו שלא יכולנו לדמיין, ורוברט קנדי כאילו נורא אופטימי לגבי זה, ובולדווין פשוט קצת צוחק לו בפנים, ואומר, אתה הרגע הגעת לכאן, אנחנו פה, מחכים לדבר הזה כבר הרבה שנים. אני חושבת ש במובנים רבים, הדבר שבולדווין התמודד איתו בצורה הכי ישירה, זה האלימות המאוד גופנית, המאוד ישירה של להיות אדם שחור, והדבר הזה הוא עדיין קיים. הרבה דברים אחרים אולי נפטרו, אבל הדבר הזה הוא לגמרי עדיין קיים, גם אם נראה שתרבותית כל מיני דברים משתנים. האמת שבדיוק ראיתי באתר של הטייט, אני מאוד ממליצה אם זה עדיין משודר, עבודת וידאו של אומן שלצערי, אני לא זוכרת את השם שלו, אבל הוא פשוט לוקח שיר של קניה ווסט ומלביש אותו על דימויים של אנשים שחורים גם בתרבות הפופולרית, אבל גם דימויים של אלימות משטרתית. וזה מאיר אותנו קצת לדבר הזה של כמה קול התרבות השחורה כרגע באמריקה, וכמה בשביל שהיא תהיה קול, זה לא דרש שום שינוי פוליטי מהותי. זאת אומרת, זה כן במבונים מסוימים, אבל עדיין יש אלימות משטרתית, זה לא משהו שנפטר. ואני חושבת שבולדווין בטח היה מאוד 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 ציני לגבי הקולנס הזה, והאופן שבו תרבות לבנה מנכסת תרבות שחורה ומציבה אותה בתור הדבר הקולי להתייחס אליו, בלי באמת להעניק מענה לכאילו כאבים פוליטיים מאוד ממשיים ביום יום.
אגב, בעצם מה שאמרת, ראול פק שאלתי אותו למה הוא בחר בשיר של קנדריק למר, הוא אמר שהרבה שנים הוא היה סקפטי לגבי הראפ, הוא ראה את זה כתעשייה קפיטליסטית שלא באמת מביאה לשינוי, שהיא גם חלק ממנגנון דיכוי, אבל בסוף הוא השתכנע שיש לה כוח חיובי. תשמע, זה גם שיר אפי, זה שיר מאוד, זה שיר שיש בו המון לדעתי, הוא עשה שם בחירה לא פופולרית, אבל מאוד טובה. בשם של קנדריק למר זה נהיה קונבנציה בסרטים, אני חושב על הקדש. היה את זה בתיאור הראשון, שזה סרט על אלימות ממוסדת נגד שחורים, הוא מסתיים בבית, בווייבס יש, שזה גם סרט על הקהילה שחורה מהשנה, יש של קנדריק למר, ויש נורא. מעניין. אני רוצה, למי שיש לנו עוד 9 דקות, אז זה זמן לשאלה האחרונה. אני רוצה עוד 2 שאלות לגבי התרגום, שאם לא אמרתי זה מספיק, הוא התרגום של אח ושל יואב רוזן ומפעים. אני מקווה שתקבלו איזה פרס או משהו. א', אני רוצה לשאול איך התחברת לבודווין, ביחס למה שאת, ביחס למה שהוא, מה היא רוצה לראות החיבור. כן, אין לי איזו אשליה שאני דומה לו או זהה לו בשום צורה, אני חייבת לומר, זה לא... אני לא חושבת שהמציאות האמריקאית מתרגמת בצורה כל כך ישירה למה שקורה כאן, אז זה לא איזה מין משהו רגשני מהסוג הזה. אני כן חושבת שהכתיבה שלו היא על זמנית, שהשימוש שלו בשפה הוא ייחודי ומעניין בשבילי, ושגם האופן שבו הוא מייצג איזשהו מגוון מאוד עצום של דמויות הוא משמעותי. ואני כן חושבת שיש לקחים גם פוליטיים וגם ספרותיים ללמוד מבודווין בישראל. אז זה. ובעניין של התרגום, אז באמת הרעיון היה לנסות להביא את הכתיבה הכמעט אפית הזאת, שהרבה פעמים היא מאוד דרמטית, להעביר אותה לעברית בלי שהיא תהפוך להיות מלודרמטית. זאת אומרת שהיא עדיין תתקשר עם הכאן והעכשיו, מבחינתי זה תמיד המטרה בתרגום, אבל במיוחד לא רציתי שבולדווין יישב על המדף בתור איזה קלאסיקה מלפני 70 שנה, רציתי שהוא יחיה, קצת כמו שהוא חי באמריקה עכשיו. צריך להדגיש, אם זה לא ברור, שמעבר לחשיבות הפוליטית, הכתיבה שלו היא יפיפייה כשלעצמה. נכון. בלי קשר למישהו ולמה שהוא כותב עליו. כן, אני חושבת שכאילו עולם הרגש והיכולת שלו לייצר צלילים בשפה, זאת אומרת, המוזיקליות של הכתיבה שלו, הקצב שלה, הסאונד שלה, זה משהו שהוא היה באמת אחד האתגרים התרגומים הרציניים. בשבילנו, להצליח לשמר משהו מהיופי הזה בעברית, שהיא יפה לכשעצמה, כן. מה היה האתגר הכי גדול? כמה זמן זה לקח לעשות את זה? זהו, זה... אפי. כן, זה לא לקח הרבה זמן, אבל זה כל פעם היה לצלול, אני יכולה להעיד על עצמי, יואב עבד קצת אחרת, כל אחד מאיתנו תרגם 4 סיפורים, זה כל פעם היה לצלול לתוך סיפור ולתת את כל נשמתך לעולם הספציפי של הסיפור הספציפי הזה ולדמויות שלו, ואז כאילו להיות מותחת החוצה עם הסוף, ותמיד גם הסופים שלו זה סכינים כאלה, ולהצטרך להתחיל את זה מחדש. אז זה היה התהליך, זאת אומרת, אם יש סיפור שהוא סיפור כנסייתי, עם המון המון שפה נוצרית, למצוא לו את הצורה הספציפית שלו. אם יש סיפור שהוא סיפור רומנטי, למצוא לו את הצורה הספציפית שלו. כאילו כל אחד כזה זה עולם ומלואו. זה היה האתגר הכי גדול. אני אגב, אני רוצה לעשות, התפלאתי שלא עשו את זה, לעשות פלייליסט עם כל השירים שמוזכרים בספר. שירים אתם מוזכרים, כל איזה סיפור שנקרא בשם שיר. כן, כן. אז האמת שבדיוק ראיתי הרבה, כשחיפשתי את זה, אז ראיתי שהרבה מהדברים שהוא כותב זה רפרנסים לדברים, הבוקר הערב תכף למשל זה רפרנס לשיר בלוז, הוא מאוד מוזיקלי, וזה גם כיף לשמוע את המוזיקה בזמן שקוראים אותו. אולי תיזום איזה ספוטיפיי. לא, אני אעשה את זה בספוטיפיי, כן. הייתי בטוח שאני מתפרץ לדל, כאילו, סגורה, כמו שכבר עשה את זה. כן. אבל שום מה מסתבר שלא. אוקיי, ניקח שאלה אחרונה, שוב של עמית. באחד הרגעים החזקים בסרט, בודווין מבהיר כיצד כאשר אדם פולני, אירי או ישראלי מבקש חופש או מוות, כל העולם מוחא כפיים. כאשר אדם שחור אומר זאת, הוא נשפט כעבריין, ודואגים שלא יהיו עוד כמוהו. מה לדעתך הייתה העמדה של בולדווין כלפי ישראל ויחסה לפלסטינים ולמאבקם העממי? זה לא צריך לדעתי, הוא באמת כתב על זה. זאת אומרת, הוא כתב על זה טקסט במגזין, שאני לא זוכרת כרגע איך קוראים לו, אבל אם מחפשים פשוט בולדווין ישראל פלסטין, אז מוצאים אותו, הוא זמין ברשת.
אני חושבת שמצד אחד בולדווין היה, וכמו שהוא מדגיש בסרט, מאוד לא אנטישמי, זאת אומרת, היה לו, זה היה נקודה בשבילו להבהיר אותה, כי הוא היה מאוד מאוד מודע לדיכוי ולאלימות ולאסון של העם היהודי, זה היה משהו שהוא לחלוטין היה בתודעה שלו. מצד שני, אני חושבת שכמו הרבה דברים אחרים, הוא לא יכל שלא להזדהות עם החלש, המוחלש, מי שכרגע העולם מסמן אותו בתור... בתור הרע בסיטואציה, ועל זה הוא קצת מדבר בסרט. למרות שבסרט הוא דווקא כן מכיר בזכותו של העם היהודי באיזשהו מקום, אני לא יודעת אם בצורה כזאת קיצונית, אבל הוא כן אומר, הוא כן אומר שהוא לא אנטישמי ושהוא מכיר בזכותה של ישראל להתקיים במידה מסוימת, אבל מה שהוא מצביע עליו, וזה נראה לי הדבר היותר קריטי מעבר לדעה שלו, כי גם צריך לזכור שהוא כותב בתקופה מאוד אחרת, כאילו ישראל היא דבר שמשתנה כל הזמן, מה שהוא כן אומר שחשוב שם לשים לב אליו, זה מתי יש לנו הנחת יסוד של אלימות. זאת אומרת, על מי אנחנו מניחים שהם אלימים, ועל מי אנחנו מניחים שהם אמיצים, כשאנשים נלחמים למען המטרה שלהם. יש סרטים נוספים שהיית ממליצה לראות אחרי שראינו את אני לא הקושי שלכם? כן, אז יש לי המלצה על שני סרטים דוקומנטריים, כל אחד מהם הוא בכיוון אחר לגמרי. בכיוון היותר אינפורמטיבי, פוליטי, עכשווי, יש סרט שקוראים לו The 13th, ה-13, שהוא גם נמצא בנטפליקס, וזה סרט שממש מראה את המעבר של אמריקה מעבדות לכליאה, בתור שתי מערכות סופר קפיטליסטיות שמנצלות קהילות שלמות, ועל איך בעצם הם החליפו אחד בשני. זה לא סרט... סופר מעניין ופואטי מבחינה קולנועית, אבל הוא כן מראה אינפורמציה מאוד חשובה, והוא מראה אותה בצורה שאין אלא להצטמרר. ההמלצה השנייה שלי, סרט שקצת יותר קשה להשיג כרגע, קוראים לו Hell County, This Morning, This Evening, והוא מתייחס גם כמובן לסיפור של בולדווין, וזה פשוט שעה ורבע של שיר על החיים של קהילה אחת במחוז הייל באלבמה, מאוד אישי, מאוד מתבונן, מאוד איטי ויפה, בלי אינפורמציה, רק לב כזה. אני רוצה להמליץ על סרט על ידתי, שנקרא Killer of Sheep, משנות ה-70, 78, שחורה ב-LA, סרט קנוני בהיסטוריה של צ'ארלס ברנט, סרט קנוני בהיסטוריה של הקולנוע השחור, וגם כמובן באופן כמעט בלתי נמנע מתכתב עם בולדווין. אגב, לדעתי עוד נראה הרבה עיבודים קולנועיים לבולדווין, בשנים הקרובות, בטוח. שתי דקות שנותרו לפני שמעיפים אותנו, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהקשיב, תודה על החתול שלך ולכלבה שלי שלא הפריעו, כל הכבוד על התרגום הנפלא, אני ממש ממש מפציר בכולם, זה בספריית פועלים, לקנות את זה ולקרוא, מחיר מומלץ 92 שקל. אבל חודש הספר, אז הכל נורא זול, תקנו ספרים. ואני אגיד, אני לא קושי שלכם זמין, עדיין זמין בדוקוסטרים, כלומר בסרטים אחרים כמובן בעשרה שקלים, והשבוע יהיה בסינמטק שפתח את דלתותיו אתמול, יוקרן סיפורו של רחוב גווילי, שלא הופץ בישראל, יוקרן רק בסביבה ירושלים, וזו הזדמנות נדירה לראות אותו המשחק. אני חושב שזה סרט, זה לא, סרט קצת מפוספס אולי, אבל עדיין יש בו הרבה דברים יפים. לגמרי שווה לראות, תצחקו, תבכו, זה עובד, כל העסק עובד. מישהו שהיה איזה סרט, אני מדבר על סיפורו של רחוב גווילי, שזה עיבוד לספר, סרט על ילדתי הפעם, שזה עיבוד לספר אחר של בולדווין, זה בעצם אחד משני הסרטים היחידים שעשו על פי בולדווין בינתיים, והשיחה, למי שרוצה לשמוע, למי שפספס, רוצה לשמוע מההתחלה, השיחה זמינה בפייסבוק של דוק אביב, זהו. תודה רבה. תודה אבנר. תודה, להתראות. תודה לכולם.